שלום לכם, ערב טוב, העולם היום מהדורת יום רביעי. בין היתר נהיה עם הסיפורים הללו. איך ניתן לחזור לשגרת החיים כאשר החיסון לקורונה עוד רחוק מאיתנו? כל העולם עסוק בזה. אז בגרמניה, חוקרים מחפשים עכשיו אלפי מתנדבים שיכנסו יחד לאולם הופעות אחד, לצורך ניסוי שנועד לבדוק אם אפשר למנוע הדבקה המונית בקורונה בזמן אירועים תרבותיים המוניים כאלה. המפגינה שטיפסה אמש בירושלים על פסל המנורה, חשופת חזה ופלג גוף עליון, עוררה כאן סערה, אבל עירום נשי הוא עניין עם הרבה מאוד היסטוריה וגם משמעות. אנחנו ננסה להבין את המקום של האקט הזה בתוך מחאות עממיות לאורך ההיסטוריה. וגם טורניר הטור דה פרנס, מרוץ האופניים הגדול בעולם, גם הוא נפל קורבן לקורונה, הוא נדחה בשל המגפה, אבל עכשיו הגיע לסיומה. תראו, תחרות הטור דה פרנס הווירטואלי עם המתחרים האמיתיים, דרך אפליקציה מיוחדת שמדמה כאילו הם נוסעים בין הרי האלפים. עברי לידר, גם זמר אבל גם רוכב אופניים חובב, יספר לנו איך זה עובד טוב כמעט כמו במציאות. לפני כל אלו אנחנו למאבק בין ארצות הברית לסין, מאבק שמהווה במידה רבה את הקרב על השאלה מי יהיה הכוח הדומיננטי בעולם בשנים הקרובות. והיום המאבק הזה בין שתי הענקיות עובר לפסים כבר די מעשיים. אנחנו אומרים שלום לנתן גוטמן בוושינגטון. נתן, סיפור המעשה, האמריקנים אומרים לסינים תסתלקו מיוסטון. כן, בעצם מדובר בצעד סמלי, אבל בעל משמעות דיפלומטית. ארצות הברית מודיעה לסינים, יש לכם 72 שעות לסגור את הקונסוליה שלכם ביוסטון, טקסס, אחת מחמש קונסוליות שמפעילה סין בארצות הברית. הסינים מיד נענו להצעה הזאת, אבל לפני, להוראה הזאת, אבל לפני כן התחילו מיד לשרוף מסמכים באופן חשוד בחצר הקונסוליה. כנראה היה להם מה להסתיר לפני שהם עוזבים. מדובר בהסלמה נוספת של מאבק שמתרחש בהרבה חזיתות וכרגע מתמקד באחת מהם. השאלה האם סין אכן מנסה לגנוב קניין רוחני אמריקני, ובאופן ספציפי יותר האם הסינים מנסים לגנוב מארצות הברית את הסודות לפיתוח חיסון נגד נגיף קורונה. ממש לפני שההודעה הזאת יצאה, הודיע משרד המשפטים האמריקני על הגשת כתבי אישום נגד שני פצחנים סינים שחשודים בעניין הזה, וארצות הברית טוענת זו עדות לכך שסין מנסה לגנוב את הסודות שלנו הסינים. ואנחנו נראה עכשיו את תגובת דובר משרד החוץ הסיני. הסינים אומרים מדובר בהסלמה מכוונת שלא קשורה לאירועים. (מחיאות כפיים) קודם כל, אלה התמונות של השריפה מחוץ לקונסוליה הסינית ביוסטון. הסינים פשוט שורפים חומר שם לפני שהם נאלצים לפנות את זה. כן. כן, הם רוצים פשוט להסתיר כמה שאפשר, כי ברגע שהם יפנו את המקום, האמריקנים ייכנסו לשם, וכנראה שיש מסמכים שהם רוצים להיפטר מהם. אמרנו בפתיח, נתן, זה כמובן סימבול, שיקוף, למאבק האיתנים, מאבק הטיטנים הזה, בין סין לארצות הברית, מלחמת הסחר וה-5G, אותה טכנולוגיה שהאמריקנים נלחמים נגדה. יש משהו קונקרטי שכרגע הצעד הזה אמור לשרת? משהו שכרגע על השולחן, שטראמפ אומר, רגע, אם אני לא שם את הסטופ הזה עכשיו, יש לי פה הידרדרות? אני חושב שמדובר קודם כל בדבר הכי קונקרטי, זה הפוליטיקה של דונלד טראמפ. חשוב לו מאוד בימים שבין עכשיו לנובמבר למצב את סין בתור האויב הגדול, בתור האשם בכך שארצות הברית נמצאת במצב שהיא נמצאת כרגע במאבק שלה בקורונה, ולכן חשוב לעשות את הדמוניזציה הזאת של סין. מעבר לכך, הלחץ הזה שמצטבר בכל הכיוונים יכול לעזור בסופו של דבר, בעיקר אם טראמפ יזכה שוב בבחירות, בניסוח איזשהו חלק ב' של הסכם הסחר בין שתי המדינות שיסיים לחלוטין את הסכם הסחר, ומאוד יכול לעזור לכלכלה האמריקנית. אני נדמה לי שכולם עכשיו מצפים לראות איך הסינים יגיבו על הצעד שבוא נגיד בעולם הדיפלומטי הוא נחשב מאוד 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 חריג. נתן גוטמן בוושינגטון, המשך יבוא כמו שאומרים. תודה רבה נתן. אנחנו נוצאים להפסקה קצרצרה, אחריה
טורניר הטור דה פרנס, מרוץ האופניים הגדול בעולם, נדחה בגלל הקורונה. זה לא הפריע גם לאוהדים וגם לרוכבים המקצוענים, תראו, לעשות אותו על גבי האופניים בבית עם אפליקציה מיוחדת שמדמה ממש אחד לאחד את המסלולים הקשים שבאלפים. עברי לידר, הזמר וגם רוכב האופניים החובב יהיה איתנו כאן. כבר חוזרים. התחזית בחסות. ביקיו לייזר. כאבי הברכיים נעלמו. ביקיו לייזר. הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. התחזית בחסות. ביקיו לייזר. כאבי הברכיים נעלמו. הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. זה אווירה של כאוס. אל תתבלבלו, יש פה שתי מדינות בנגב. כולם הפקירו אותנו. הבדואים לא התרחקו מהמדינה, המדינה התרחקה מהבדואים. יש פה אנשים במילואים, יש שוטרים, אנשים נורמטיביים, זה לא כמו שמנסים לצייר אותנו כאילו אנחנו גורילות במדבר. ארץ אחרת, סדרת כתבות של ויקו אטואן, השבוע בחדשות הערב בכאן 11. חיית מחר עד ה-24 שעות, זה מציאות מטורפת. החלטתי שאני עושה כל מה שנדרש כדי שהמערכת הזאת יוצא לפועל. אנשים לא האמינו שזה עובד. שמיים בצבע אדום, סדרה בשלושה חלקים, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. מה לא עושים בשביל חברים? לאיזי בחר יש חברים טובים. יש לי מידע על קצין בכיר במשטרה שמעורב בפעילות פלילית חמורה. מנהל ארגון פשע בתוך המשטרה. הוא יעשה הכל לשמור עליהם. רואים את האמת? קצת מזל גלות שחלק הוכר גדול מהחיים שלך הוא פשוט שקר. מנייק, סדרת מתח חדשה, בשניים באוגוסט. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. בדיקת זכאות לרישיון במרכז לקנאביס רפואי עץ הדעת, כוכבית 3744. מהחדשות לא תחטפו שבץ, אבל פרפור פרוזדורים מעלה את הסיכון לשבץ מוחי פי 5. זה לא הזמן להיות לבד. פלס, דיור מוגן איכותי הבנוי בסטנדרטים גבוהים. ביטוח המשכנתה של AIG. מתעוררים, מתקשרים, ממחזרים. חזרנו. כל עוד החיסון הגואל לקורונה נמצא עדיין די רחוק מאיתנו, השאלה ששואלים לא רק פה אלא בכל העולם היא, איך ניתן למנוע התפרצות עצומה של המגפה ועדיין לא להשבית כליל את כל שגרת חיינו המוכרת? אז בגרמניה החליטו לנסות למצוא את המודל הזה באמצעות ניסוי מיוחד, ועליו אנחנו רוצים לדבר איתך. פרופסור גיל סיגל, אתה מרצה למשפט רפואי וביו-אתיקה בקריה האקדמית אונו, וגם חבר בוועדה המרכזית לניסויים בבני אדם. שלום פרופסור סיגל, תודה שאתה איתנו. נספר קודם כל את הסיפור. חוקרים גרמנים מזמינים אלפי צעירים בדרך כלל, לבוא לקונצרט מיוחד, להיכנס לאולם, לשהות פה ביחד, כדי לגלות מה? כדי לגלות את נתיבי ההדבקה, נקרא לכך. אבל יש הרבה מאוד סייגים ו... חגורות בטיחות בתוך הסיפור שסיפרת נכון. ראשית, הם לוקחים מ-18 עד גיל 50. אוקיי. כלומר, הגילאים המבוגרים שאנחנו חושבים לגביהם הם מחוץ למשחק. דבר שני, רגע, תכף נגיע להסתייגויות. נגיע להסתייגויות. אבל בוא נדבר על מה אמור לקרות. לא, והתנאי השני לכניסה למסיבה, אמרנו אחד זה גיל, ושתיים זה בדיקת קורונה שלילית. כלומר, מראש הם מכניסים רק מי שכרגע נבדק, והוא בחזקת לא חשוד להדבקה. יפה. ואז מה הם יבדקו? הרי לא אמורים להידבק שמה, אלא לבדוק בעצם את דרכי המעבר של הנגיף. אנחנו מדברים למעשה על שלושה דגמים, או שלוש אופציות שבה הם יסדרו את האולם. רווחים גדולים, רווחים קטנים, אמצעי מגן כאלה ואחרים. ומה המתודה?
ו-GPS על כל אחד. כן. עכשיו, זה, צריך להבין שזה מחקר של ביג דאטה, זה לא מחקר רפואי. זה מחקר שאומר איך אנשים מתנהלים בסטאפ של אולם, בסטאפ של בריכה, חוף הים וכולי. אם אני משתמש בביג דאטה ומנתח את ההתנהלות של אותם בני אדם, אני אוכל לזהות, למשל, ליד ההוט דוגס, ליד הנקניקיות, יש תור, לא הנקניקיות. כי צריך להבין, כשהיום נותנים את ה-50 אנשים או 20, אלו הם מספרים שהם, אתה יודע, נכון. אנחנו משערים שהם נכון. מביאים דאטה. ועכשיו מהדאטה הזו נוכל אחר כך להגיד, אוקיי, עכשיו אני פותח את המדרגות ברוחב הזה. אני מונע מגעים בין אנשים. אבל מה הדאטה? הדאטה יאסף על בסיס מה? על בסיס, אני קראתי שנגיד הולכים לשים, אתה יודע, כמו במבחנים אצלנו, על הלכלוך בבתי מלון, אולטרה סגול, ולראות איפה אני נגעתי ואז איפה אתה נגעת. הולכים להשים שם מפוחים עם השן כדי לראות האוויר שיוצא מהפה שלי עד לאן הוא מגיע וכמה הוא מכסה. איך, מה המתודה? ו-GPS'ים, צריך להבין, הם ישבו וינטרו את התנועות של כל אותם אלפי אנשים באותו מרחב, והם צריכים לראות כמה מגעים יש, והאם יש מגעים, והאם אנשים, כי תראה, כתבת, אני מבקש לשמור על ריחוק חברתי. כן. כמה אנשים אכן עושים את זה? כן. בו יהיה לך סוף סוף דאטה, 4,000 אנשים. אגב, זו אחת החולשות של המחקר הזה, כי הוא מחקר מאוד מקומי. הרי אי אפשר לגזור מההתנהגות של הגרמני הממוצע להתנהגות של האמריקאי או הישראלי הממוצע. תכף נשאל על זה, תראה מה, יותר... בוא נראה, כן, בוא נראה, אני עוצר אותך כדי לראות, לפני שנגיע אלינו, בוא נסיים איתם. הנה אחד הכוכבים הגרמנים, מסתבר, לא הכרתי, אבל הוא כנראה כוכב, כי כנראה אלפי אנשים הולכים להישמע לקריאתו לבוא לקונצרט המיוחד, הנה. שהוא בחינם. Hallo Leute, hier ist Tim Bensko. Ich freue mich sehr, Teil der Restart 19 Studie zu sein und damit einen Beitrag zu leisten, herauszufinden, wie Live-Entertainment und Sportveranstaltungen endlich wieder sicher vor großem Publikum stattfinden können. Wenn ihr es auch kaum noch erwarten könnt, endlich wieder Live-Konzerte zu sehen, könnt ihr auch daran teilnehmen und uns als Probanden in der Studie unterstützen. אז השאלה, באמת אם זה, אמרת אמריקה זה לא כמו ישראל ולא כמו גרמניה, למה? למה מה שנגיד יצא מהניסוי הזה בגרמניה, הוא לא יכול להיות ישים גם לגבי ההחלטה כמה אנשים להכניס לאן פה? כי הוא ישים במגבלות של ההבנה בהתנהגויות של אנשים בציבור. כי בהנחה, קח את התור בגרמניה, את התור ביפן והתור בישראל לאוטובוס. הם דומים, לא דומים בכלל. עזוב לא דומים, בישראל אין תור. זאת אומרת, באירופה יש את המושג של תור. הנה, היא הכי נמי. אצלנו זה מין חצי גורן כזה. זאת אומרת, אין את הדבר הזה בכלל של לעמוד בתור. בדיוק. אז לכן, כשאני אומר, אני רוצה להעסיק, צריך להבין, זה מחקר מעניין, הוא לא מחקר רפואי, הוא מחקר של דאטה סיינס. הם רוצים לתת לנו מידע שממנו נגזור את המשוואות של כמה אנשים יכולים להיות בכל מקום. אבל נדמה לי שאחר כך, עכשיו הבא יהיה, אוקיי. הנה יש את הדאטה, מהו השלב הבא בתחום של הקורונה ישירות? אופה. האם אני רוצה ללכת לשם? נכון, אז זו השאלה שלי. בסוף אנחנו רואים גם היום ניסויים בחיסונים, שזה על יבש מה שנקרא רק מגעים. בסופו של דבר, כדי לדעת באמת את הנתונים האמיתיים, נצטרך להתעסק עם נגיף שמסתובב באמת. יש עם זה בעיה שאתם אומרים, זה מסוכן מדי, לא עושים דברים כאלה, או שבסוף, אם נרצה לנצח את הקורונה, נצטרך למצוא מתנדבים שגם יסכנו את עצמם. אין שום ספק שבסופו של תהליך יהיו מתנדבים שיסכנו את עצמם. מוקסיפן שאתה נותן לבן שלך עם דלקת אוזניים, מכשיר MRI שאתה עושה בדיקה, כל הדברים האלה אושרו לשימוש FDA בארצות הברית, CE באירופה, אחרי שמתנדבים לקחו את הסיכון על עצמם. עכשיו, אבל... התחום שלנו, בעודות האתיקה, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אנחנו שואלים את השאלה של מהו הסיכון, כיצד גידרת אותו ומנעת את הסיכון הלא נדרש, ויצאת למקום שבו המקסימום תועלת אל מול מינימום הסיכון. כאשר מדובר כן. במתנדבים, במתנדבים, אנשים שמבינים ומוכנים לעשות משהו שהוא ענק, שהוא משהו... אלטרואיסטי. אלטרואיסטי עבור הקולקטיב, וצריך למחוא להם כפיים. כמו מילואים. נמחא כפיים, ואפילו קבענו דייט ליום שבו יהיו תוצאות של הניסוי הזה המעניין בגרמניה, שנבין איך אנחנו מתנהגים בחללים סגורים, שכרגע אי אפשר איתם וגם אי אפשר בלעדיהם. פרופסור גיל סיגל, תודה רבה. כיף שלי, תודה. שימו לב לזה, הסגר שכפתה עלינו הקורונה עודד הרבה מאוד אנשים בעולם לפתח את הצד היצירתי שלהם. מעטים הצליחו בכך, כמו האיש הזה מקייב,
במאי אוקראיני שיצר את סרט גיבורי העל הראשון שנעשה בתנאי סגר, ללא צוות וללא להקת שחקנים. התוצאה שווה צפייה. מאיה רכלין מביאה לנו את הסיפור הזה, הנה. המיקום דירת 150 מטר בקייב, אוקראינה. התקציב, דולר אמריקאי אחד. וכך נוצר סרט גיבורי העל הביתי הראשון שצולם בזכות הסגר. We expected an attack to come from deep space, but evil was much closer. אפלמן הוא גיבור על שנולד כחלק מניסוי סודי שקיימו בארצות הברית. באמצעות התפוחים הוא נלחם בכוחות האופל, אבל אף פעם לא הסכים לשתף פעולה עם השלטונות. וכעת הוא נקרא לדגל כדי להתמודד מול האויב החדש, איש הבורגר. Thousand year old beast of darkness came to exterminate mankind. Dr. Burgerman. הסרט הזה, מיני סרט באורך של 45 דקות, נוצר משתי סיבות, סגר ושיעמום. Очень слышал много негативных слухов о том, как карантин влияет на людей. То есть некоторые буквально сходили с ума от безделья, потому что нельзя ни с кем общаться. И этот проект, он был как вот такой пример, что можно на самом деле даже в период карантина делать что-то, какое-то искусство, не выходя из своих... וסיל מוסקלנקו הבמאי גייס צוות שיעזור עם הגרפיקה והעריכות וההפקה, אבל בשביל הצילומים הוא נעזר רק בצלם. מה עושים כשאי אפשר לעשות אודישנים ולהרכיב קאסט של שחקנים? הבמאי מגלם את הגיבור, את הרשע, ובעצם את כל 12 הדמויות שמופיעות בסרט. הדירה היא סט הצילומים המלא, והאביזרים חפצים מהמטבח. Вообще поверили, что это было снято реально в квартире. Потому что многие, когда видят глубину кадра, когда они видят картинку с графикой, они говорят, что, ну, ребята, вы обманываете, зачем вы говорите, что вы сняли в квартире, вы сняли на студии, да? Вот, и поэтому я специально ставил такой вот опознавательный знак. ואת כל זה הוא עושה בלי לשלם יותר מדולר אחד. תודו שהם מתחשבים בזה. התוצאה ממש מרשימה. Я, если честно, думаю, что Appleman вполне может быть нашим ответом Deadpool, поскольку о суперменах наконец-то можно говорить с хорошим юмором, с отличной иронией, без лишнего пафоса и героизма. Pepperman. Captain Cabbage. הטריילר של הסרט כבר הביא לבאז תקשורתי מסביב לעולם, ועכשיו מקווה וסיל מוסקלנקו להוציא את היצירה שלו מהבית ולהציג אותה בפסטיבלי סרטים ברחבי העולם. זה, כמובן, אם יהיו כאלה בעתיד הקרוב. אתמול במסגרת הפגנות המחאה בירושלים עלתה אחת המפגינות, סטודנטית לעבודה סוציאלית, על סמל המנורה מול הכנסת, וחשפה, אתם רואים את פלא גופה העליון. הצעד הזה גרר סוג של סערה ציבורית כאן אצלנו. בין היתר נשמעו טענות כי האישה התנהגה באופן מופקר וביזתה את סמלי המדינה. אבל השימוש בעירום במסגרת מחאה ציבורית יש היסטוריה ויש משמעות, ועליהן אנחנו רוצים לשוחח איתך, דוקטור תאיר קרזי פרסלר, חוקרת סוציולוגיה של המגדר, המחלקה לסוציולוגיה אוניברסיטת בר אילן. שלום דוקטור פרסלר, תודה שאת איתנו. שלום, בשמחה. השאלה האינסטינקטיבית הראשונה, האם יש פה משהו פמיניסטי, או משהו שאומר אני צריך לעורר תשומת לב ולשבור את הקונבנציה, את המסגרת, כדי לעורר זעזוע? אני חושבת שבעצם ענית על זה בעצמך, כלומר, מה? יש פה שילוב... מה? מה ענית? שאלתי. בהחלט. כן. תקשיב, בעצם בשאלה שלך הייתה תשובה מאוד יפה, כי אתה בעצם רמזת על שתי נקודות מאוד חשובות. יש פה גם שימוש בגוף ככלי וכמסר, אוקיי? הרצון הראשוני הוא בהחלט... מה המסר של השימוש בגוף? קודם כל, השימוש בגוף נשי כבר מעורר בקונוטציה המינית שלו, העירומה שלו, הוא מושך תשומת לב. אז קודם כל, הרצון הראשוני הוא למשוך תשומת לב, אוקיי? יש פה שימוש בכלי, כלי שהוא פוליטי, לעורר תשומת לב. הדבר השני שבעצם נעשה כאן, זה לקחת את הגוף הנשי, אוקיי? אני רק אומר שאנחנו רואים את המפגינה מפורטלנד,
עוררה המון המון תשומת לב שישבה עירומה עם רגליים פסוקות מול השוטרים. אפשר להלביש על זה הררים של סמליות באקט הזה. כן, אז התחלת לומר. זה בדיוק, הגוף הוא משמש כאן כסימבול פוליטי, אידיאולוגי, מאוד מאוד חשוב. ותראה, הרבה פעמים הגוף של נשים עובר בתרבות הפופולרית ובהיסטוריה. הגוף הנשי עובר הפחתת ערך תמידית, אוקיי? הגוף הנשי מסומן כארצי, כדולף, כיצרי. וכאן בעצם הנשים האלה, גם המפגינה אתמול וגם המפגינה באורגון, היא בעצם, הן לוקחות את הגוף הנשי ובעצם מנחסות אותו מחדש לשימוש הפוליטי שלהן, לשימוש האידיאולוגי שלהן. אוקיי, הן אומרות, אוקיי, תסתכלו עלינו, תסתכלו על בשר הגוף שלנו, תראו מה אנחנו יכולות לעשות עם הגוף שלנו, ותתייחסו אלינו כנשים, תתייחסו לגוף שלנו ותתייחסו לקריאה שלנו לשוויון זכויות. אוקיי, אבל זה כשמדובר במאבק פמיניסטי, זה כמובן מאוד מתקשר לכך, כי חלק ממעמד האישה זה גם היחס אליה, לא אל הגוף שלה, לאו דווקא כאובייקט מיני וכן הלאה, זה ברור. אני מדבר על השימוש הפוליטי, תתמה, בואי נראה דברים שאומרת אחת הפעילות באוקראינה של תנועת פמן, אלה שפשוט לקחו את זה ממש כסוג של רעיון, כן, להפגין בעירום, הנה. אוקיי. We are a bunch of angry women who choose their strategy as a feminist strategy to take off their tops and to write on their body that was for so long objectified, to transform their body in a political weapon, in a political poster, to write everything we want them to know. גם שם, וגם, את יודעת מה, בשנות ה-60 המאבק בין היתר לשחרור האישה למעמד האישה בארצות הברית, ראינו את זה הרבה, נשים חושפות חזה. בסדר, זה שזה קשור לפמיניזם, אבל כשימוש פוליטי, מה שונה הסטודנטית לעבודה סוציאלית אתמול מגבר שיחליט ללכת בלי תחתונים, שזה גם, זה שבירה בעצם של המקובל ושל הכללים ושל אתה יודע, חוקים החברתיים שעל פיהם אנחנו חיים. למה זה קשור לפמיניזם? זה פשוט רצון לזעזע. להגיד, אני עולה על סמל המדינה עם שדיים חשופים וזהו. תראה, אני לא חושבת שיש משהו רע בלזעזע, כלומר, זאת המטרה. אם אנחנו רוצות שידברו על אידיאולוגיה, אם אנחנו רוצות שידברו על פוליטיקה של שוויון, אנחנו צריכות למשוך את תשומת הלב. גוף נשי וגוף שמוצג בקונוטציה המינית שלו הוא תמיד מעורר תשומת לב. ואין מה לעשות, עירום נשי וגוף נשי הוא מושך תשומת לב יותר מגברים מזה של גברים, ומעורר תרעומת הרבה יותר גדולה. זה הסטנדרט הכפול סביב עירום נשי ומיניות של נשים. הרי אנחנו מסביבנו במרחב הציבורי שלנו גברים מטילים את מימיהם וזה נתפס בצורה נורמטיבית, גברים יושבים ברגליים פסוקות באוטובוסים, ואף אחד לא ממש, בכלל המנח הגופני שלהם הם יכולים לעשות כמעט מה שעולה על רוחם, אבל לעומת זאת שמדובר בגוף של נשים, אז כבר יש תרעומת, יש זעזוע. אז למה לא לקחת את התרעומת הזאת ואת הזעזוע הזה ולעשות איתו משהו כדי להפנות את תשומת הלב לשיח אידיאולוגי של שוויון זכויות? עכשיו, נכון שבעצם ההפגנה אתמול וההפגנה באורגון היא לאו דווקא עוסקת בנשים, אלא בזכויות בכלל, בזכויות פוליטיות, בדיוק. אז ב-Black Lives Matter, וגם המבנה שהייתה אתמול, אנחנו עוסקות פה בשוויון זכויות, אוקיי? וכשאנחנו עוסקות בשוויון זכויות, אנחנו מהדהדות אידיאולוגיה פמיניסטית, אידיאולוגיות הומניסטיות, אז למה לא לקחת בעצם את הכלים הפוליטיים האלה שמשרתים אותנו גם שם? אוקיי? ולעשות בהם שימוש גם פה, תתייחסו אלינו. אוקיי? הרבה פעמים כשאנחנו מדברות על היעדר שוויון, וגם עכשיו בתקופת הקורונה, הנפגעות העיקריות הן נשים. אוקיי? אז גם אם אנחנו לא עוסקים בנשים באופן ספציפי, נשים הן חלק אינרנטי בתרבות הזאת. ולכן הכלים האלה הם כלים חשובים, כלים פוליטיים שצריך להתייחס אליהם. ואם זה מעורר תשומת לב, זה מעורר תשומת לב, מעולה. אנחנו מדברים על זה עכשיו, נכון? אין ספק שבזה הם הצליחו, כן. אין ספק שבזה זה הצליח. העירום הנשי מושך תשומת לב אולי אפילו יותר מניפוץ זכוכית או אקט אלים אחר רב נזק. דוקטור תאיר קרזי פרסלר על העירום הנשי כחלק מהמחאה. תודה רבה. בשמחה רבה. תודה.
הקורונה כידוע השביתה גם את אירועי הספורט הגדולים בעולם, לא רק האולימפיאדה, אחד המרכזים שבהם הוא הטור דה פרנס, מרוץ האופניים השנתי, שנמשך שלושה שבועות ומושך אליו תשומת לב וסיקור תקשורתי עצום. אבל מה אתם יודעים, חובבי הענף לא ויתרו, והשבוע הסתיים הטור דה פרנס הווירטואלי. כדי להבין מה זה, אנחנו רוצים לשוחח עם אחד העוקבים הנלווים, קוראים לו עברי לידר, שלום עברי. גם שלום, זה שלום, טוב, אז אמר, יוצר אין צורך להציג, אבל גם רוכב אופניים חובב ואולי אף למעלה מזה. קודם כל, אנחנו תופסים אותך עם האופניים שלך, תכף נראה. כן. תסביר לנו שנייה מה זה, מה זה הטור דה פרנס הווירטואלי, מה זה אומר, תכף נראה את, את הסימולציה הזאת. תראה, יש תוכנה פנטסטית שנקראת זוויפט, ויש טריינרים ששמים בבית, לוקחים את האופניים האלה, שזה אופני מרוץ הכי מקצועיים שיש, כמו של רוכבים בטור דה פרנס, שאיתם אנחנו רוכבים בכביש בחוץ, לוקחים את האופניים האלה, האופניים שלך, ושמים אותם על הטריינר. הטריינר הזה מתחבר לאפל טיווי, ושם יש פלטפורמה שנקראת זוויפט, שהיא פלטפורמה שמדמה מסלולים בכל העולם, ואני מדבר על האלפים ועל כל מיני מקומות, אתה יודע, על לונדון, על ניו יורק, וגם כל מיני מסלולים מומצאים. ושם האנשים יכולים, יש לך אבטר שהוא שלך, שאתה מכניס לו את כל האינפורמציה שלך, ואפילו את הגובה ואת המשקל ואת הגיל והכל. והפרופיל הזה שלך הוא אתה כרוכב וירטואלי, ושם אפשר לרכב עם אנשים, אפשר לעשות מרוצים, אפשר לעשות תוכניות אימונים, אפשר ממש ממש לרכב, וזה מדמה באופן, אני אגיד די משכנע וכיפי. זאת אומרת, כשאתה בבית, כשאתה בבית, תחבר את האופניים לטריינר שלך, מה, אתה עומד מולך מסך, ואתה כאילו יש לך עלייה באלפים, או בכל מקום אחר בעולם? כן, ממש כן. ממש כן, וזה ממש ממש קשה. בתקופת הסגר הגדול של הקורונה, שלא יצאנו מהבית, אתה יודע, רכבתי באלפים, רכבתי בכל מיני עליות מוזרות באירופה, בכל מיני מקומות, בריצ'מונד בבריטניה, ואתה יודע, כל מיני מקומות, מסלולים של אליפות העולם, כל מיני דברים כאלה. וזה האמת סופר סופר כיף, עשיתי תחרויות עם אנשים מכל העולם, רכבתי עם חברים, שאתם נפגשים שניכם בעולם הווירטואלי ורוכבים ביחד. וזה פנטסטי ממש. עכשיו תגיד, אז הטור דה פרנס הווירטואלי, זה לא גימיק, זאת אומרת, קריס פרום והרוכבים הגדולים בעולם היו שם, ממש עם הקבוצות, כמעט שלושה שבועות, הסתיים השבוע, מה זה, הם נמצאים בבית שלהם, והם כאילו בתחרות האמיתית עם הקבוצות והכל, או שזה קצת גימיק? הם בבית, הם בבית, הם במחנות אימונים, אבל יושבים במלון ועושים את זה. ראוי לציין שגם הקבוצה הישראלית, הסייקלינג אקדמי, לא רק שהשתתפה, אלא אפילו הצליחה, פרדי עובד, רוכב קונטי של הסייקלינג אקדמי, ניצח גם שלב אחד, והרוכבים שלנו ממש עשו תוצאות מדהימות בתחרות הווירטואלית הזאת, וזה ממש ממש מגניב. וכן, זה רכיבות מאוד מאוד קשות אגב, קצרות יחסית לשלבים הארוכים של הטור דה פרנס, אבל מאוד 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 אינטנסיביות. וזה אדיר, ואפשר לעשות את זה מכל מקום. אתה יודע, אתה יכול לשים מחוץ לבית שלך, אתה יכול לשים בתוך חדר, אתה יכול להיות בכל מקום. כן, טוב, בוא נראה את אחת המתחרות, רוכבת, אופניים, מקצוענית, אמריקנית, שמספרת על חוויה שלה בתוך הטור דה פרנס, הווירטואלי שהסתיים עכשיו, הנה. You can't feel your components, you can't see if they're getting tired or if they're slowing down. Everyone's avatars, you know, are look happy and fast and full of energy. So it's a lot of internal motivation in your living room. The other thing on Zwift is you're pedaling 98% of the time, where outside, you know, you go down a hill or you're coming to a stop, like you ease off. But on Zwift, you're pedaling all the time. עברי, הרוכבים המקצוענים, הקבוצות, לקחו את זה ברצינות, זאת אומרת, אם עקבנו אחרי זה מהבית, אחרי התחרות הווירטואלית, זה ממש הייתה התחרות שהמקצוענים לקחו ברצינות? כן, תשמע, אני חושב שכל התקופה הזאת, הרבה מאוד מקצוענים השתמשו בזוויפט ובעולם הווירטואלי של האופניים, ממש ממש בשביל להתאמן מאוד מאוד קשה. היו וידאוים של כל המקצוענים שהעלו לכל אורך התקופה הזאת לאינסטגרם שלהם, סטוריז כאלה שלהם, עושים אימונים מאוד מאוד קשים. כמו שאמרה הרוכבת הזאת, באמת זה קצת אחרת לרכב וירטואלית מאשר בעולם האמיתי, וזה הרבה פעמים, זה אימון שגם אם הוא של שעה או שעתיים, הוא קשה יותר והוא אינטנסיבי יותר, בגלל שהוא באמת כל הזמן קורה, אתה לא מפסיק לרגע. וזה נהיה כלי אימון, אני חושב, מאוד, מאוד חשוב, שאני מאמין שהרבה אנשים השתמשו בו גם אחרי הקורונה. כן.
בינתיים הטור דה פרנס נדחה לדעתי לסוף אוגוסט. סוף אוגוסט. כן. סוף אוגוסט. זאת אומרת, אתה יודע, עדיין עם כל ה... אתה יודע שהשנה זה פעם ראשונה, פעם ראשונה שתהיה קבוצה ישראלית בטור דה פרנס, הסייקלינג אקדמי, וגם פעם ראשונה שיהיה רוכב ישראלי בטור דה פרנס. כן. אז התרגשו גדולה השנה מהטור, כן. טוב, אז עד אוגוסט לפחות יכולנו ליהנות מטור דה פרנס וירטואלי. השאלה אם כשיהיה טור דה פרנס אמיתי בשנים הבאות, גם ימשיך העניין הווירטואלי הזה לתפוס. כמה עולה התוכנה הזאת שאתה שם על אופניים ואני יכול לרכב באלפים וכל הנחמד הזה? אני לא יודע בדיוק להגיד לך, כאילו יש כל מיני סוגים, יש כל מיני טריינרים, התוכנה עצמה היא לא יקרה. זה לא כזה סטאפ, זה לא כזה סטאפ יקר. אנשים מוציאים על אופניים כאלה הרבה מאוד כסף, כי זה דבר שנורא נורא כיף ונורא אוהבים לעשות, והרבה מאוד אנשים בארץ התלהבו מהספורט הזה. והתוכנה היחסית לציודים היא לא נוראית. וואלה, למדנו משהו, האמת לא הכרתי. לא הכרתי את הסיפור הזה. עברי לידר, על הטור דה פרנס הווירטואלי, ואני, אתה צודק, אתה צריך לחזור למכון. המון המון תודה, עברי. כן, תודה, ביי ביי. ביי ביי. זהו, עם הטור דה פרנס הווירטואלי הזה אנחנו מסיימים את תוכניתנו לערב זה. אפשר לצפות בכל התוכניות שלנו ביוטיוב, בכל האפליקציות שאתם רוצים. אנחנו נהיה כאן שוב, גם מחר, 7:20 כרגיל, עכשיו גם כרגיל. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום דוריה.